לי נעים, שבת שלום לך. את עם מידע חדש על אותה הערכת מצב דרמטית שאם היו בה מסקנות אחרות היינו במקום אחר לגמרי, משהו כמו שעתיים לפני תחילת המתקפה, שבק וצהל. נכון, דני, אנחנו חושפים הערב שאותם אותות מודיעינים חלשים שפורסם שנאספו באותו לילה בין שישי לשבת בשביעי באוקטובר ונידונו בישיבה הזאת, הם היו למעשה סימנים מעידים. עכשיו, אני רוצה רגע להסביר את ההבדל בין שני המונחים המודיעינים הללו ולמה הוא בעצם משליך דרמטית על עומק המחדל. אותות חלשים זה סימנים מודיעינים עמומים, לא ברורים, שיכולים לאסוף אותם לאורך זמן ארוך. סימנים מעידים, שזה ז'רגון מודיעיני, זה סימנים קונקרטיים, הם יותר ממשיים, וזה אומר שהם מעידים על פעולה קרובה בטווח זמן קצר יותר. עכשיו, הניתוח הזה שבוצע בשבת בבוקר, לפנות כמה בבוקר? באיזה שעה בערך? בזור השעה 4 בבוקר, עם הרמטכ"ל, ראש השבק, ראש אמן ובחירים נוספים, הוא יסיים בהערכה, שים לב, שעומד להיות קרב ביום שבת, שהוא עלול לכלול ניסיון פשיטה וחדירה של כוח מחבלים, שינסה להשתלט על יישוב אחד או שניים, אולי לחטוף, או לחטוף, או גם וגם. אבל צריך להדגיש שהניתוח הזה היה בסדר גודל קטן יותר ממה שאנחנו ראינו בשטח, ועדיין, למרות המידע הקונקרטי הזה, אנחנו ראינו ששבק שלח את צוות תקילה לדרום, זה צוות שמיועד לניטרול של חדירת מחבלים. צוות המבצעי של שבק. בדיוק, אבל באוגדת עזה, לא רק שלא העלו רמת כוננות והוסיפו עוד כוחות, אפילו לא התקנו את הכוחות בשטח, שהם צריכים להיערך דברים שמתבצעים באוגדה בתרגול באופן שוטף. רגע, רגע, תן לי... לא, זה כל כך מרגיז, עוד כמה חיילים על הגבול, עוד איזה מזכר באוויר, וכל הדבר הזה נמנע. לא העירו את כל החיילים במוצבים בבסיס להיערך לחדירה. חיילים נהרגו בחדרים שלהם, אנחנו יודעים. למה לא העלו את הטנקים שנמצאו למעשה בעמדות אחריות לעמדות קדמיות? לא הקפיצו את כיתות הכוננות של היישובים. שמענו את זה אפילו מאופיר ליפשטיין, שאשתו של אלמנתו, שסיפרה את זה לאילנה דיין. שאלות מאוד מאוד קשות שהצטרכו לשאול ועלו לנו בחיי אדם רבים. קורע לב. אני רק משפט אחד, ולא נכביר בזה יותר. ידיעות וסימנים, מעידים, לא מעידים, ידיעות הצטברו עוד הרבה לפני יום שישי. כן,